שנה טובה, ברוכים כל האורחים, חברים, בני משפחה, דיירי הבית ועובדיו, ילדים, נכדים ונינים יקרים. כל שנה מתחילה בסימן שאלה, כתינוק המודד צעדיו, כמו זריחה מתגלה על כנרת כחולה, ופניה לשמי מערב. כל שעה מתחילה בסימן שאלה, כמו הלב הפועם לו קצובות, כמו גבעול ירקרק שצומח בלט, ופניו לפסגות הגבוהות. זה נפלא ששנה מתחילה לה, בשיר וברוח טובה. כל שנה מתחילה בסימן שאלה, ואנחנו נמצא לה תשובה. ריח סתיו עלה, ואנחנו מתחילים את שירנו. היום משה, תסתכל אליי. היום, משה, אנחנו שרים לך את שיר חייך, מההתחלה. וההתחלה הייתה היום, ב-24 לספטמבר, לפני 100 שנה. ביום הזה נולד משה זינגר לאמא חנה ואבא ישעיהו. משה הינו אחד משלושה מראשוני הקבוצה, שני חברים וחברה שהגיעו מצ'רנוביץ, בוקובינה, בימי מאורעות תרפ"ט, אוקטובר 1929. ההתחלה הייתה בחדרה. נשמע קטע מתוך דברים שכתב יחזקאל הדר בספר חצי היובל למסדה. קוראת נעמי. לא עבר זמן רב והגזבר משה זינגר סידר שנצא לעבודה. יצאתי יחד איתו לעבודת סטטוט. יום שלם הכיתי בפטיש, אכן הייתה זו חוויה, אך היא גרמה לי קשיים פיזיים. כשגמרנו את העבודה אמר לי משה, היום הרווחנו 40 גרוש. לפי נעימת דבריו הבינותי שזה סכום בלתי מבוטל. תחילת המשק החקלאי שלנו עם רכישת זוג פרידות.
העגלון הראשון היה משה זינגר. הוא הגיע למשרת המזכיר של אגודת העגלונים במושבה. משה, שהוא דייקן מטבעו, היה מדווח על כל פרט, וכשהלך לפרזל את הסוס מיכל, כתב דין וחשבון בזו הלשון: היום פרזלתי את הרגל הימנית האחורית של הסוס מיכל, והואיל ובפרשת משה אנו עומדים, אספר עוד משהו הקשור בו. משה ונעמי היו הזוג הראשון שהתחתן בחדרה. אז לא היו תוכניות גדולות ומפוארות, ולא נשלחו הזמנות. וכשמשה בא הביתה ביום החתונה, לא מצא את נעמי. היא עבדה אז בקטיף, כ5 קילומטר מהמחנה. נעמי מיהרה מאוד הביתה, ובדרך נפלה ופצעה את רגלה. לחופה הלכה נעמי עם רגל חבושה. זו הייתה חתונה מקורית למדי. משה כותב ביומנו: עלייתנו על הקרקע 21 במרץ 1937, ט' בניסן, היה זה בימי הדמים. היישוב בארץ עמד אז במאבק עקשני נגד ממשלת המנדט הבריטי. עם הופעת הספר הלבן אשר בא להצר את העלייה ארצה ולהגביל את ההתיישבות. את מזימת האנגלים והערבים יחד הפרה קבוצתנו הצעירה והקימה באישון לילה את היישוב חומה ומגדל. זו הייתה תשובתנו הניצחת להתנכרותו של השלטון הזר. ויותר מאשר החומה באה לשמור עלינו, באנו אנו לשמור עליה. בבואנו לעמק זה מצאנו שממה, שיממת דורות, לא עץ, לא שיח ולא טיפת צל, רק קוץ ודרדר. אדמה שדופת שמש וצמאת מים. הייתה זו ארץ אוכלת יושביה. מן הרגע הראשון בו דרכה רגלינו על אדמתנו, אדמת הלאום בכיכר ארלוזורוב, הכרזנו: שממה דינך נחרץ. ביטא זו יפה
חברנו בנימין כהן ז"ל בשירו. חלפה שיממת דורות עם בוא הכובשים הצעירים. אורי אדמה, התעוררי, לא עוד תהיי שדופת שמש צמאת מים, לא עוד יעטפוך עשבי פרא מוכי שרב. מעתה רוויה תהיי, מים רבים ירבון צמאונך. שדות בר מוריקים מרהיבי עין יתנו תקווה בלב אנוש. אורי אדמה, התעוררי וקבלי פני בנייך הצעירים. שוב פולחת בשדה, אש יוקדת בחזה והמחרשה שוב פולחת בשדה. תבדקו שטוריה וקלשון, התלכדו לי שערה בשערה, ונדליקה שוב שוב את האדמה בשלהבת ירוקה. שוב שוב את האדמה בשלהבת ירוקה. בארץ עמדת תבוא, יגשמנה כל התקוות. בוא נחיה ובוא ניצור חיי חופש חיי דרור. בוא תהי השכינה שורה, בוא תפרח גם שפת הדור. שיר שיר גילו גיל גיל גיל, שירו שיר שיר שיר, עוד יבואו הבונים. המנוחה לה יגע, ומונה לאמן, לילה חיוור מסתמך. משה נהג לומר שהשנים החשובות והמשמעותיות ביותר בחייו היו שנות מלחמת העולם השנייה, בה לקח חלק פעיל. להלן קטעים מתוך היומן שכתב משה, תקרא יעל. הנה הנה. אני כל כך לא אוהבת זאת מתחילה לשיר. עם פרוץ המלחמה עמדה על סדר יומנו השאלה, מי למשק ומי לנשק? אני בחרתי בנשק והתגייסתי בתור מתנדב לחיל הנהגים של הצבא הבריטי. זה היה בחודש יולי 1940. שוחררתי בתור סמל כעבור 5 שנים. עזבתי את הבית, וביתנו נועה אז בת 1.5 שנה. אחרי אימונים ראשונים של כחודשיים, הועברה יחידתנו למצרים.
בתחילת דרכי הצבאית הייתי נהג מסעית, רבת, ביחידת תובלה במחנה השמיני של גנרל מונטגומרי, המכונה מונטי. פעם, באמצע הלילה, נקראתי אל מפקדת היחידה שלנו, ואני אז בדרגת קורפורל. המפקד שלנו, ארץ ישראלי גם הוא, הודיע לי, קורפורל זינגר, אתה תעבור ליחידת מובילי מים ותקבל דרגת סמל. שאלתי, האם זו פקודה או שזאת משאלה מצדך? ומיד המשכתי, אדוני המפקד, אם הרשות בידי, אני מוותר על דרגת הסמל ומבקש להישאר כאן ביחידה עם החברים שלי. המפקד השיב, זו לא פקודה, אני רק מבקש ממך להבין כי מטרתנו להוציא את הפיקוד מידי האנגלים ולהחליפו ביהודים. ועוד הוסיף ברצינות רבה, הסוכנות היהודית מעוניינת לקיים יחידות עבריות ללא סמלים אנגליים. בו בלילה העבירו אותי ליחידת מובילי מים והדביקו לי סרט שלישי, סמל. במשך כל השירות הצבאי במדבר השתדלנו לשמור על ייחודנו הלאומי ולציין את ערבי שבת וחגים. היינו מבלים בשירה, קריאה בתנ"ך ובריקודים. מפקדנו בדרגת רב סרן, שהיה בעל משרד פרסום בתל אביב ואהב פרסומת, היה מזמין אלינו בערבי שבת קצינים אנגלים כדי שיתרשמו מאיתנו, היהודים. והם ברכו אותנו בעברית עילגת, שבת שלום. אני לא יכולה לחכות את זה. בגמר המלחמה באירופה שוחררתי מהשירות הצבאי בקיץ 1945 בדרגת סמל. שיר שמשה כתב במלחמה ואליהו נאור הלחין, והוא נקרא אוהל אוהלי. נכונתי אי שם במדבר, תקוע אוהלי הקטן והצר, בליל חורף צונן את גשם כובע רוח, לראשי מחסה נותן ולגופי מנוח. אוהל אוהלי אי שם במדבר, אתה מעוני על אדמת עניך. עכשיו אנחנו נשמע קטעים, קטע שהוקלט כשאבא היה בן 80 וחברים סיפרו זיכרונות. במועדון נוגה הייתה מנחה וקיצקי יצחק בור היה בא עם טייפ קטן והוא הקליט. עכשיו כשקניתי את הדירה מצאתי קלטת ולא ידעתי מה זה. יום אחד טל אומר, אמא תני לי את הקלטת, אני רוצה לשמוע אותה בדרך ממסעדה לתל אביב. זה היה לפני כמה חודשים. טל שמע את הקלטת והוא אומר, אמא את לא יודעת איזה אוצר יש פה, אני חייב להעביר את זה על דיסק. ועכשיו נשמע קטע מסיפור שסיפר אבא של טובה, ישראל זמיר, איך אבא התגייס לצבא.
רגע אחד, עכשיו ישראל. בשביל להדגיש ולציין את אופיו האישי של משה, ברצוני כאן לספר אירוע שהוא העסיק אותנו לא רק את משה ואת המשפחה, אלא את כל החברה שהייתה בתקופה ההיא. היישוב היהודי נתבקש להתגייס לצבא הבריטי. אנחנו הצטרכנו לבחור קבוצת חברים, והשיטה הייתה מאוד מאוד מסובכת, כי מי יכול, אנחנו עם סך הכל בשנת 40 אנשים די צעירים, ומשה היה גם אז יותר מבוגר ממני ב7 שנים, גם היום, אבל היום זה לא כל כך מורגש. והנה הגענו לדיון הזה, הוא לא היה בערב, הוא היה ביום, בחדר אוכל. הדיון. לא בערב, ביום, כולנו נרגשים, כי פחדנו בערב להדליק נורות בחדר אוכל. וועדה אשר רשמה מקבוצות גולים, הגילים התחלקו. 3 קבוצות. 4 קבוצות, ואנחנו הצטרכנו מכל קבוצה את הראשון לנדב לגיוס. והדיון היה מאוד מאוד חריף מבחינה פנימית, מבחינת ההרגשה. אנחנו מקבלים על עצמנו את האחריות לשלוח את חברינו למלחמה באירופה. זו הייתה הגישה שלנו. זה היה מאוד קשה, החברות הייתה מאוד אדוקה, אורגנית, הקבוצה הייתה אורגנית, מאוד מאוד אורגנית. והנה פתאום, תוך כדי הדיון, משה קם והכריז והצהיר, אני הולך ראשון לגיוס לצבא הבריטי. רבותיי, אני אינני יכול לצייר לכם את הרוח ואת הרגשה ואת הפרצופים של הבחורים והבחורות הצעירות, המשפחות הצעירות, הילדים הקטנים שהיו עדיין קטנים מאוד, וכך משה לא ויתר. אנחנו אמרנו, אלה שהיו אחראים להגשת התוכנית לאספה הזו, אמרנו אנחנו רוצים להיות צמודים לתוכנית שאנחנו הבאנו, לעומת זה משה לא נותן מנוחה ובאמת הלך לצבא. שיר שמשה אהב במיוחד והקדיש אותו לנעמי שחיכתה לו בבית במסעדה הוא את חכי לי ואחזור. ישיר ברוכי. את חכי לי ואחזור, את חכי היטב, את חכי לי גם בקדור מסגריר הלב, את חכי לעת כפורים, את חכי בחום, את חכי את האחרים ישתכחו הטוב, את חכי חכי ולו לא יבוא מכתב, את חכים גם ילאו המחכים לשווא, את חכי חכי ולו לא יבוא מכתב, את חכים גם ילאו המחכים לשווא. את חכי לי ואחזור וארור אסף בבטחה גמורה לאמור מת הוא ונשכח, יאמינו אם ואב כי אינני חי,
יפו חכות לשער כל רעי החי, וישתו כוס יין מה זכר נשמתי. את חכי וכוס נמהר, אל נא אל תשתי, וישתו כוס יין מה זכר נשמתי. את חכי וכוס נמהר, אל נא אל תשתי. את חכי לי ואחזור, חי אחזור החי. המה ישתאו לאמור, נס הוא בוודאי. המה לא חיכו ואיך, בין תביא נפשם. כי רק את וחכותך הצלתי נשם. איך ניצלתי זאת נדע, רק אני ואת. כי יותר מכל אדם לחכות ידם. איך ניצלתי זאת נדע, רק אני ואת. כי יותר מכל אדם לחכות ידם. אוקיי. בסדר. ועכשיו אני מזמינה את נועה לספר על הדסה הגננת, ואחריה היא תקרא לנו קטעים מכתב שכתבה הדסה למשה זינגר בשנת 1942. אנחנו היינו כמעט הגן הראשון במסדה, והייתה לנו גננת יוצאת דופן. כנראה הייתה שהקדימה את זמנה, כי היא הכניסה לגן בעלי חיים ואת אהבת הטבע והנוף, ומחוץ לזה שהיא הייתה באמת מיוחדת, היא גם הייתה אישה מאוד נאה, וכנראה הייתה מושא לאהבתם של הורינו הצעירים. ואני, כשמסדה נחרבה וההורים שלנו חזרו אחרי שכבשו אותם מחדש לבתים ההרוסים, אז אבא רץ ישר לבית שלנו ומצא כמה מכתבים שרופים ותמונות שרופות שהם כבר היו חרוכים בקצה, וזה אחד המכתבים שנכתב בשנת 20/3/42, והוא נשאר די שלם. אז ככה הוא כותב. את המכתב הזה הדסה כתבה לו, הוא כתב לה מהחזית והיא החזירה לו תשובה. אז היא כותבת לו ככה: רב שלום משה, לפני ימים אחדים דיברתי עם נעמי על אודותיך. היא סיפרה לי שאצלכם כבר מנשבות רוחות הקיץ, חול וחמסין. את הקיץ המתדפק באופק, הערים הירוקים, צידי הדרכים והרמות ושדות הבר מלאים המון פרחים. אי השקט הזה של הגידול והאביב נותן אותותיו גם על הגדולים ובייחוד הקטנים. הם מושכים אותי תמיד ללכת וללכת אל השדות והמרחבים. הם מאוד מתעניינים בטבע וזה משמח אותי. היא ממשיכה. משק הגן שלנו מתפתח יפה. יש לנו זוג תרנגולי הודו וזוג עופות ערביים. קיבלנו גם זוג יונים במתנה, וכבר יש לנו מהם זוג גוזלים יפים. נועלה נחמדה ומתפתחת יפה. היא ערה ומשתתפת בחיי יום יום של חברת הילדים. היא חלתה לפני זמן מה, אך עכשיו כבר בריאה. כל הילדים גם הם חלו בשפעת והבריאו.
חולה עוד רק בן ציון בדלקת הריאה. הריני שולחת לך את ברכותיי ואת איחולי בתך הקטנה, שעדיין לא יכולה להעלות את הגיגיה על הנייר. אבל נקווה שבימים שלאחר הפסח ינוצח האויב, שכל המגויסים, החיילים, ישובו איש איש אל נווהו ומשפחתו, וכתתו חרבותם לעתים וחנתותיהם למזמרות. יפה מאוד, כן, כן, שווה מחיאות כפיים. יבוא היום ועוד תשב אל מולה, וגם הגב יהיה כפוף כחטאותיה, ותיזכר אז בימיך בפלמה, ותספר על זאת אגב עישון מקטרת, ומסביב ומסביב ישב הטף, ואשתך גם היא מופלגת בשנים, תזיל דמעה ותקנח את האף, ותענך היו זמנים, היו זמנים, היו זמנים, אז במשלט ישבנו, היו זמנים, לחמנו ואהבנו, עכשיו דבר אין להקים, על המשלט יושבתי, אולי בזכות אותם זמנים. ותספר אזי על כיבושים וקרב, והקטן בין הילדים יאיר בלחש, ובכן זה סבא שהציל את המצב, מסבא שכזה באמת באמת יש נחת, ואז תראה את זרועך החשופה, ובצלקת שהגלידה משנים, ותחייך את זאת אין סבתא אז ריבעה. נו, מאז היו זמנים, היו זמנים, היו זמנים, אז במשלט ישבנו, היו זמנים, לחמנו ואהבנו, עכשיו דבר אין להקים, על המשלט יושבתי, אולי בזכות אותם זמנים. תודה רבה לברוכי. משה היה פעיל למען יהודי ברית המועצות. הוא כתב מכתבים והיה שותף למאבק למען שחרורה של אידה נודל. אני מזמינה את בטי, שהיא כבר הגיעה לפני שהזמנתי אותה, לקרוא מכתב שכתב משה לנשיא קרטר ותשובה של הנשיא. בטי, לאט וברור. July 7th, 1979. Dear President Carter, this letter is on behalf of Ida Noodle, who is currently being held captive in the Soviet Union. She is there because of her desire to leave the Soviet Union for Israel. For this crime, she was sentenced to 4 years of exile. Because of your vocal stand on human rights, I appeal to you to work for her release. Sincerely, Moshe Zinger. והתרגום החופשי, 7/7/79, נשיא קרטר שלום. מכתב זה נכתב למען אידה נודל, שנמצאת כרגע במעצר בברית המועצות, בגלל רצונה העז לעלות לישראל. על פשע זה גזרו את דינה ל4 שנות מעצר. בשל פעולתך למען זכויות האדם, אני מבקש את התערבותך למען שחרורה. בכבוד רב, משה זינגר. אתה זוכר? בטח שהוא זוכר. והתשובה מהנשיא קרטר, November 6th, 1979, Mr. Moshe Zinger, קיבוץ מסעדה.
Dear Mr. Singer, thank you for your message concerning the plight of Mrs. Ida Nudel in the Soviet Union. We appreciate your interest in her welfare. Freedom for Soviet human rights activists is an integral part of our human rights policy. As you know, after many months of painstaking negotiation, we recently achieved an exchange of 5 prominent Soviet political prisoners. We appreciate your concern for Mrs. Nudel and assure you that we shall continue to do all we can on her behalf. Sincerely, Jimmy Carter, President of the United States of America. והתרגום, משה, אתה זוכר? 6 לנובמבר 79, מר משה זינגר, קיבוץ מסדה, מר זינגר היקר, תודה על מכתבך לגבי מצבה החמור של גברת עידה נודל. אנחנו מעריכים את התעניינותך על מצבה. חירות פעילי זכויות אדם סובייטים הוא חלק אינטגרלי של מדיניות של ממשלת ארצות הברית. כפי שאתה יודע, אחרי הרבה חודשים מפרכים של משא ומתן, בזמן האחרון השגנו הסכם החלפת 5 אסירים פוליטיים. אנחנו מעריכים את דאגתך למצבה של גברת נודל ומבטיחים לך שנמשיך לפעול ככל שנוכל למען שחרורה. בברכה, ג'ימי קרטר, נשיא ארצות הברית. Thank you. ובתרגום חופשי, תודה. הנה לנו ניגון יש. למשה היה קשר מיוחד עם הרב דידי. הוא ראה את עצמו כתלמידו של הרב שהוא מורו ורבו. הרב דידי שאנחנו שומרים איתו על קשר חם גם היום, אנחנו הזמנו אותו אבל הוא לא יכול היה להגיע, וגם עם הרב דידי הייתה לו חליפת מכתבים קטנה. טובה, בבקשה.
אני אקרא בתחילה את המכתב שמשה כתב לרב דידי לפני פסח בשנת 89, תשמ"ט. השלום והברכה, אדוני הרב היקר והדגול שלמה דידי טבריה. מכובדי, בהתקרב חג החירות, ברצוני לשלוח בזה בשמי ובשם רעייתי נעמי מיטב הברכות והאיחולים לך ולכל בני ביתך היקרים, שתזכו לחוג את החג מתוך ששון ושמחה, דיצה וחדווה, ונזכה כולנו לראות את מדינתנו שוכנת לבטח בארצנו ונחלתנו, אמן סלע. בכבוד רב לך ולרעייתך, הוקרה ולכל אשר יקר לך, מאחל משה זינגר. עכשיו, זה מכתב אחד. המכתב השני, התשובה של הרב דידי היא לא בדיוק על המכתב הזה, אלא על מכתב אחר שנכתב בשנת 87 לפני חנוכה. כותב הרב דידי כך: כבוד ידידי מכובדי היקר משה זינגר ורעייתו נעמי, שלום וברכה וכל טוב סלע. בהערכה קיבלנו את ברכותיכם לחג האורים, והמברך יתברך. יהי רצון שנזכה כולנו יחד לאורו של משיח ולגאולת ישראל השלמה והאמיתית בבניין בית המקדש, אמן. לכם אנו מאחלים מיטב הברכות לאריכות ימים ושנים, הוא ידע מה הוא אמר, מתוך בריאות ונחת, שלווה, השקט ובטח, בברכה רבה וידידות, שלמה דידי ומשפחתו. תודה רבה לטובה. והגענו לשלב הברכות. אני מזמינה את גילה צ'פלין. אתה משה, היית תמיד בקול הראשון, בגיוסים, בעבודה, בנתינה, בבנייה, וגם הראשון ביום הולדת 100. ברכות מכולנו. זכור לי שכתבת ליום הולדתך 80, כן מגיעים לגיל 80 בבת אחת, והנה אתה בן 100, כל הכבוד. לפני 63 שנים יצאנו קבוצת חברים ממסעדה, ואתה ואני יצאנו לביריה בחזקת ליל, בכדי לפדותה מידי האנגלים שכבשוה, כאשר מצאו שם סליק ואסרו את כל החברים. זה היה קיבוץ דתי. אז מטעם ההגנה התארגנו ל4 זרועות מכל חלקי הארץ וילינו לביריה. הזרוע של עמק הירדן עלו הראשונים ועזרנו לאחרים. משה, זכור לי שטרם הגענו להר פתחת פחיות בשר שנאכל, ואני הייתי בהיריון עם בני, היום הוא בן 62. זה היה לי כל כך רע, אבל אז הכוח, החלוציות גבר על הכל ויכולתי. וכאשר עבדתי במזכירות והדפסתי, אז
אז הייתה מכונת הדפסה, משהו מודרני. ואתה, משה, הרבית לכתוב וביקשת להדפיס. ותמיד עשיתי זאת, ואתה ידעת להודות, להביא מזכרת ומילה טובה. משה, את העת הראשונה, הנה היא. קיבלתי ממך באי עמדי, הנה. הייתי רוצה לשחק איתכם עוד ועוד, אבל אסתפק בזאת בכדי לא לעייף את הנוכחים. הידד משה זינגר בן 100 שנים, ברכות. לנור ומשפחתך היפה, אביכם סבא שלכם גיבור. כתבה גילה מאחרוני הדור ההוא. כל הכבוד לגילה. גם חווה ליפשיץ רוצה לספר משהו על משה. קודם כל, משה, אני גם רוצה לברך אותך שהגעת לגבורות, וזה גיל שלא כל אחד זוכה לו. והאם, ואפשר לשאול אותך הרבה מאוד שאלות, האם אתה זוכר? הזכירו קודם את השיר אורי אדמה. האם אתה זוכר שאנחנו שרנו את זה במקהלה עם משה ביק עם 4 קולות, אורי, אורי, אורי. והאם אתה זוכר בו ביום שאתה עשית את הקולבו הראשון במסעדה וחילקת לנו נייר מכתבים וסבון ועוד כל מיני דברים שהיית כותב פתק על לוח המודעות בו ביום. זאת אומרת, כולם יודעו שהיום זה היום שמחלקים את הדברים האלה. ומה שאני רציתי להזכיר לך, כשאתה היית בבריגדה ואני הייתי פה ילדה בחברת הנוער, אתה סיפרת שהיית במחנה צבאי בריצ'יונה באיטליה, ואני הזכרתי לך את כל המקום הזה שהייתי שם בתור ילדה בת 5 באותו המקום, שזה היה מין מוסד כזה לילדים שהבריאו משעלת וכל מיני מחלות, קראו לזה אמתי, אני זוכרת, ואני זכרתי את כל המקומות האלה ואת אבני השיש על הרצפה, ואתה אישרת כל דבר חוץ מהמרחקים, שאני אמרתי שיש בטח 100 מטר מהבית לים, אתה אמרת לא, זה בסך הכל 10 מטר, כי ילדה בת 5 חשבה שזה מאוד רחוק. אז זה המשותף. תודה רבה לחווה. איך שחיים מצטלבים. אני מזמינה את ניב, מנהל הקהילה. משימה לא פשוטה, כי מה מברכים ומה אומרים לאדם בן 100? לא בכל יום מזדמן לציין לאדם חי 100 שנות חיים. משה, אתה זכית לכך,